וואי וואי וואי, איך אני אוהבת את תקופת החגים! שנה טובה, שנה טובה! שנה חדשה בפתח, ואני חייבת להגיד שבשבילי זו הייתה שנה מדהימה ומרגשת, והרוב זה בזכותכם. תכתבו לי בתגובות מה הדבר הכי מרגש שקרה לכם השנה. כדי לפתוח שנה מתוקה במיוחד, הכנתי בשבילכם קפקייק דבש טעימים ומיוחדים עם ציפוי של גבינת שמנת נפוליאון. וכל הדבר המושלם הזה בעיצוב מדליק של כוורת דבורים. מושלם לאירוח בחגים. אז בואו נתחיל בסרטון. בקערה נשים 3 ביצים, חצי כוס סוכר ונערבב. נוסיף כוס שמן, חצי כוס דבש, כוס מים, 3 כוסות קמח תופח וכפית קינמון. נטרוף את הבלילה עד לתערובת חלקה וללא גושים. נמזוג את התערובת לתבניות הקאפקייק עד ¾ מהגובה. נכניס לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות כ-20 דקות. להכנת הקרם נשתמש בגבינת שמנת נפוליאון של תנובה שתיתן לנו מרקם עשיר ותאזן לנו את הטעם המתוק. נוסיף 2 כפות סוכר, נערבב ונעבור להכנת הקצפת. בקערת המיקסר נקציף 2 מיכלי שמנת מתוקה עם 2 כפות פודינג וניל עד למרקם יציב. נוסיף את הקצפת לגבינת השמנת ונערבב בתנועות קיפול. נוסיף צבע מאכל צהוב ונערבב לאיחוד. לציורי הדבורים השתמשתי בצמקה ולבן שצבעתי בצהוב ואני מציירת את הדבורה ביד חופשית. את העיניים והפסים של הדבורה אני מציירת בצמקה וחום ואת הכנפיים בצמקה ולבן. את החור של הכוורת גם בצמקה וחום ונכניס לקירור. מסדרים את הקאפקייק על משטח או מגש לצורת כוורת. העברתי את הקרם לשקית זילוף עם צנטר עגול חלק. אני מתחילה בזילוף של המסגרת, ואז מתחילה לזלף פסים לכל אורך הכוורת. מניחים את האלמנטים מצמקאו שהתקשו בקירור. וטדאם! עוגת קפקי כוורת מטריפה לחג! לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ושתהיה לכם שנה מתוקה וחג שמח! שנה טובה, שנה